עושים סדר עם מרי קונדו. לא, עם ניקיטה ומיכל. נכון, פרק 15 ואנחנו עדיין בשלב 4, אז יאללה בואו נתחיל. נראה לי הגענו לדבר האחרון שאני צריכה לסדר, הפעם אני הולכת לסדר את זה עם ניקיטה, שזה המחסן. כי כבר סידרתי את כל הבית, האמת שאני כן רוצה לעשות סדר נוסף ולהעיף עוד דברים, כי אחרי כל פרק שאני מצלמת, אני אומרת, מה זה, בא לי להעיף עוד דברים. זה כאילו, זה לא נגמר. את יכולה להעיף דברים. אני פשוט מבינה. בסוף לא יישאר פה כלום. לא, אל תדע, אולי קצת לא יישאר, סתם לא. אבל הבנתי שאני לא צריכה הרבה דברים, וכל פעם נופל לי הסימון מחדש. אז לא יודעת, אולי בסוף לא יהיה כלום בבית. סתם לא הגזמתי. אבל הדברים שלך יישארו. כמו שאתם יודעים, המחסן נמצא בסלון, וככה הוא נראה כרגע. רגע, אני אדליק את האור. אופלך. או. מושלם. אז אפשר לומר שהוא טיפ עליה מבולגן. הייתי אומרת שיש כאן המון דברים שאנחנו לא באמת צריכים. כאילו חלק כן צריך, אנחנו משתמשים. חלק אנחנו מאחסנים לזמנים נגיד כמו חורף וכאלה, כי עכשיו קיץ. וחלק סתם תקועים, כן. אז אנחנו רוצים עכשיו גם לסדר את המחסן, כי כמו שאתם רואים, הוא מסודר, אבל חלקי. הוא יכול להיות יותר מסודר. לגמרי. וגם להעיף המון. או שפשוט נביא את זה למשפחה שלי כשהם יגיעו לכאן, או שפשוט נתרום חלק מהדברים, או שנביא לחברים, מי שירצה, קחו. אז הרעיון הכי טוב שבעצם מרי תמיד אומרת, זה... לקפל בגדים ככה שהם יעמדו. לא, לא, לא. זה קשור לארון בגדים. היא אומרת להוציא את כל הדברים, לשים ב... מקום אחד. נכון, ערימה. יופי, אז יש לנו כבר ערימה, מה השאלה סתם? אז אולי נפנה פה מקום על השטיח ונשים את הכל פה? יאללה, רעיון מהמם. אוקיי, so let's get started. טוב, אז ניקיטה מעביר לי את הציוד ואני פשוט שמה אותו על השטיח. ככה שנעשה את זה יותר מהר. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time, to my place, I feel my... אז הוצאנו הכל מהמחסן. מה שכן, הוא מאוד מלוכלך, כמו שאתם רואים, וצריך לנקות אותו לפני שעכשיו נתחיל לסדר ולהעיף דברים. אז ניקיטה יעביר ויש עם השואב אבק. אלו כל הדברים שהיו בתוך המחסן, האמת שאני קצת באלם מהכמות, כי המחסן נורא קטן, ולא חשבתי שכל כך הרבה דברים יכולים להיכנס אליו. מסתבר שניקיטה יודע לאחסן מאוד טוב, ותוך כדי שהוצאנו הכל, אז אני וניקיטה מסתכלים ואומרים, וואו, אנחנו לא צריכים את כל הדברים שכאן. יש כאן מלא דברים שלא זכרנו אפילו מהקיום שלהם, נכון? כמו שאתם רואים, זה לא מסודר לפי קטגוריות, כי פשוט זרקנו הכל על הרצפה. אז מה שעכשיו אנחנו הולכים לעשות, זה בעצם להרים דבר דבר ולשאול אחד את השני, ניקיטה, אתה צריך את זה, אני צריכה את זה. אם כן, משאירים, מכניסים למחסן. אם לא, אז... סלמתק. להתראות. נביא את זה למישהו, או שלא נביא אם זה לא במצב טוב. נכון, כן. אם זה במצב טוב, אז לא נזרוק את זה לפח. כמו שאתם יודעים, אני מאמינה במחזור. וכן, ולמה לזרוק דברים טובים? אז בכל מקרה, יאללה, בואו נתחיל. זה הולך להיות כאב ראש, כי יש כאן בלגן מטורף. נראה לי, הפעם האחרונה שהיה לנו בלגן כזה בדירה, זה קרה כשעברנו דירה, כשעברנו לגור כן, ביחד. בטח, זה תמיד, כל הבית קופסאות, לא יודעים מה נמצא איפה, לא יודעים ממה להתחיל בכלל. בדיוק. אז נוסטלגיה ללפני 3 שנים? כן. וואו, מלא זמן. מה שחשבתי עכשיו, אולי נסובב את המדף הזה. נסובב אותו? כן. מה זאת אומרת? למה? אבל אז יש לך פה כאילו, אתה רואה, שהם מתנגשים טיפה. כן, אבל נגיד פה אפשר לשים דברים שפחות מוציאים כל פעם. רגע, תזיז את זה עוד טיפה יותר לצד הזה. לפה. אולי זה לא יתנגש. לפה? כן, עכשיו זה יותר טוב. וואו, זה גם פתאום נראה יותר גדול המחסן. כן? פתאום שזה לרוחב, זה מגדיל אותו. וואי, זה נראה הרבה יותר גדול עכשיו, כן. השואב הבא כי יעמוד פה, נגיד. רעיון ממש טוב. האמת שאני אוהבת את הסידור הזה.
כל הכבוד. נראה לי נעשה את זה בהילוך מהיר כי זה ייקח מלא זמן. כן. אז פשוט נעבור דבר דבר ונראה מה צריך ומה לא. יאללה, קדימה. So catch me if I fall. טוב, אז אנחנו עכשיו עושים הפסקת ארוחת צהריים, רואים פרק של קופה ראשית שלא ראינו, שהם בדיוק עכשיו אוכלים, וגם אנחנו. אני אוכלת דסטר וזה, ניקיטוש אוכל. חביתיים, טונה וקוטג' ולחם ומים. ימי, בתיאבון. כל שבוע אני עושה 4 סירים כאלה. אנשים חוטפים לי. ניסים, רוצה קצת חוקו? לא, בסדר, נעימה, ברוקו. אלו כל הדברים שהחלטנו שאנחנו שומרים לנו, שאנחנו באמת צריכים אותם, דברים שאנחנו כן משתמשים בהם ביום-יום או פעם ב. ובמטבח שמנו את כל הציוד שאנחנו כבר לא משתמשים בו. יש כאן כל מיני דברים חדשים שלא נגענו בהם, וזה יכול להיות אחלה מתנה, תיאורות שלא השתמשנו בהם מלא זמן, משחקים, שקיות שאפשר למחזר, מקרר, וכל מיני דברים לבית, מכשירים לשיער שאני כבר לא משתמשת בהם, ונכניס לתוך הקופסאות האלו את כל מה שיוכל להיכנס. טוב, אז ניקיטה מוכן, אנחנו עכשיו הולכים להכניס הכל לתוך המחסן בצורה מסודרת, אני אביא לו את הציוד והוא פשוט יכניס את זה למקום. בואו נמשיך. סיימנו לסדר את המחסן, ככה זה נראה עכשיו, נראה הרבה יותר מסודר, איזה כיף. נראה גם הרבה פחות עמוס שאני כל כך נהנית, רק מלהסתכל על זה. אם אתם זוכרים את הלפני, בואו נזכר. ככה המחסן נראה לפני הסדר שעשינו לו, ואחרי, טן טרה. גם כל דבר כאן ממש נגיש, זה לא אחד על השני, זה הכל בשלוף. כל הכבוד! עוד. אז עם המחסן סיימנו, ועכשיו נעבור לכל הציוד שאנחנו רוצים להביא. אז בוא נסדר עכשיו הכל. לא! מצטער. נוקמת בו על זה שהוא ירה בי. גם את זה אנחנו מביאים. מגיע לך! קאב? לא, זה יותר מפחיד מאשר כואב. ניקיטה הוציא עכשיו חלק מהדברים שאנחנו לא צריכים, שהם כאילו במצב לא טוב. גם כל הדברים שכאן, אז הם לא במצב טוב, אז גם צריך לשים אותם במחזור או בפח. אז על השולחן הזה, שאם אתם זוכרים את הפרק שסידרתי את הסלון בפרק הקודם, אז כשאבא שלי יגיע לכאן, הוא ייקח את השולחן שהוא בנה, ועליו הנחתי את כל הדברים שהם בעצם במצב מעולה, וחלקם חדשים, חלקם לא היו בשימוש יותר מדי, וחלק מכאן זה מתנה. אז יש כאן כל מיני דברים שאני אביא לחברים ספציפיים שאני יודעת שהם מאוד אוהבים חלק מהדברים כאן. יש כאן דברים שאני אשאל את האחיות שלי אם הן רוצות, ובקיצור ננסה להיפטר מכל זה כמה שיותר מהר, כי לא בא לי שעכשיו זה יישאר ככה בסלון למלא זמן. זה גם די כזה נותן וייב של מחסן באמצע הסלון. ובחדר עבודה אז שמנו את הציוד תאורה, אני אביא את זה לסיסי אחותי, שהיא גם, אתם יודעים, יש לה ערוץ ביוטיוב, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. וזהו, סיימנו לסדר את כל המחסן, ווואו, נפטרנו ממלא דברים, אני סופר גאה בנו. 3 hours later. הלו, מי זאת?
זאת שחזרה מהחדר כושר ועשתה אימון. ועכשיו אני אחרי מקלחת. מקווה שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו דובי. אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי.